שמי תרצה אבידן, אני גרה במטולה כל החיים, כלומר בעלי יליד מטולה, אני הגעתי לקריית שמונה גננת חיילת, התחתנתי איתו ומאז 50 שנה אני גרה במטולה. כרגע במלחמה פונונו לטבריה והבית היה מוזנח למעלה משנה, ואז הגיע אליי כוח צביקה, אני קורא להם, צביקה מכרמיאל, צביקה מונר, עם מתנדבים, אנשים שלומדים אצלו באולפן, בקושי יודעים עברית, אבל חרוצים עם מוטיבציה ורצון לעזור לנו, הכל בהתנדבות. הם לקחו את הבית שנראה מוזנח ועלוב וניקו כל פיסה של מקום, לא נשאר אבן להופכה מה שנקרא, ואני מאוד מאוד מודה להם. אני בעצמי לא הייתי יכולה להתמודד עם זה בשום פנים ואופן. באמת כל התודה.